בו בקמד, דף ק"א, תונו רבונו, נותן עצים לחרש לעשות מהם כיסא ועשה מהם ספסל, הוא שינה ספסל ועשה מהם כיסא. רב מאיר אומר, נותן לו דמי עציו. זאת אומרת, רב מאיר סובר שכיוון שהוא שינה, הוא קנה את זה בשינוי וכל הרווח של המשנה הזה, הוא מחזיר לבעלים רק את העצים, דמי העצים. רב יהודה אומר, רב יהודה סובר ששינוי לא קונה. ובעצם העצים שנהיו ספסל או כיסא שייכים לבעלים. ולכאורה הוא היה צריך לשלם לחרש את שכרו. אבל כיוון שהחרש שינה, רבי יהודה כונס אותו את החרש ונותן לו כמו ידו על התחתונה. שמה? אם השבח יתר על היציאה, זה שעכשיו מעצים נהיה ספסל. זה שווה יותר מההוצאות שהנגר הוציא. אז הנגר הזה יקבל רק את ההוצאות, נותן לו את היציאה. ואם היציאה יתרה על השבח, אז החרש הזה, הנגר הזה, יקבל רק את השבח ולא את כל היציאות שהיו לו. זה כמו המחלוקת שראינו במשנה בצמר לצבוע לו אדום וצבועו שחור. ומודה רב מאיר שאם נתן עצים לחרש לעשות מהם כיסא נאה, ועשה מהם כיסא כעור. ספסל נאה ועשה ספסל כעור. שהוא לא שינה, אז כאן הרווחים בעצם שייכים לבעל העצים, לבעל העצים המקורי. אז גם פה הוא מודה לרבי יהודה שידו על התחתונה. אם השבח היתר על היציאה נותן לו דמי היציאה, ואם היציאה היתר על השבח נותן לו דמי השבח. כמו שאמרנו ברשת של המשנה, ומי שנתן צמר לצבע, והוא צבע אותו כאור. איבאי להו, יש שבח סמנים על הצמר, או אין שבח סמנים על הצמר. כשאתה מסתכל על הסמנים שצבועים על הצמר, יש אותם פה, הם נחשבים שמשהו פה שנמצא, או שזה כבר נעלם בבגד, זה נחשב שזה איננו. איך מתייחסים לזה? מה נפקמינה? איך ידענו? אולי מדובר במקרה אי לאמת, זה גזל סמנים, הוא גזל רק סממנים, ודכינו, זאת אומרת, קטש אותם, וטרנו, הוא שרה אותם במים, וצבע בהם את הצמר שלו. אז מה פירוש? אז מה אתה דן עכשיו אם הצבע נשנו או לא? תיפוק להם משום דקנינו בשינוי, הוא קנה את הסמנים בעצם זה שהוא שינה אותם, אז לכן הוא חייב. לא צריכה לגזל סמנים שרויים מוכנים לצבע, וצבע בהו את הצמר שלו, של הגזלן, מים. יש שבח סמנים על גבי הצמר, דאמר לי הנגזל, הב לי סמנה אלה שקלטינו. הנה הם נמצאים פה, תביא לי אותם. עוד דילמה, אין שבח סמנים על גבי הצמר, הם כאילו נעלמו. שאז הגזלן אומר לו, דאמר לו, לעית לך גבאי ולומיד, אין לי את תצ... הסמנים, הצבע נעלם, הוא בלוע בבגד. אמרה, מה פורש, מה זה משנה? ואין שבח סמנים על גבי צמר. ממצי אמר לי, לעית לך גבאי ולומיד, הוא יכול להגיד דבר כזה? הוא לקח צמצנת של צבע. נאי מלא, נמלה, לי, סמנה, ידפסידתינו. איפה הצבע שלי שהפסדת אותו, הבלעת אותו בצמר? אז זה לא הספק. אלא לאח אולי נגיד הפוך. אין שבח סמנים על גבי הצמר ואז בית שלו מלא. הוא גזל צבע וצבע את הצמר שלו בעצמו של הגזלן. אז אם אתה אומר אין שבח סמנים על גבי צמר, זה נעלם? אז הוא צריך לשלם לו סמנים חדשים. עוד דילמה, יש שבח סמנים על גבי צמר. אז הסמנים נמצאים פה. אז אם כן, אמר לו, הגזלן אומר ללגזל, מה אתה רוצה? את הצבע שלך? הנה, קח את זה מהצמר. הומן חקמון, שקלינו. קח אותם. אתה אומר, איזה מין דבר כזה? מה זה שקלינו? שקלינו במאי שקלה, איך הוא ייקח את זה? בצפון עם סבון? צפון עם בורם האבא, רשבה לו אבית, זה מוריד את הצבע, אבל זה לא מחזיר לו. אלא אחרי במעסקינן שאנחנו מסתפקים כגון דגזל צמר וסמנים דחד. הוא גזל ממישהו גם צמר וגם צבע. לה הוא צמר באנח סמנים. הוא צבע את הצמר באותם הצבע, הסמנים. וקום האדרליני עלי לצמר. עכשיו הוא מחזיר לנגזל את הצמר צבוע. אם אתה אומר יש סמנים על גבי הצמר, יש שבח סמנים על גבי הצמר, ואז אתה אומר, וקומה הדרלי סימנים וצמר, ובזה הוא יצא ידי חובה. עוד דילמה אין שבח סמנים על גבי צמר, ואז מה? צמר מהדרלי, סמנים עדיין לא מהדרלי, אז הוא צריך לשלם לו לא סמנים. אומרת הגמרא, מה זה משנה? סוף סוף, אמרתי פוקלי דה יקר לניהלי בדומה. הצמר היה שווה עד עכשיו 100 שקלים. עכשיו שהוא כבר צבוע, הוא שווה 200, אז הנה, קיבלת צמר יקר יותר. אז הנה, ברווח תיקח את הפיצוי על הסמנים. עונה הגמרא, לא צריכה דזל ציבה, וה... מה הכוונה? יצא מהאופנה צמר צבוע. צמר לבד וסמנים לבד, היום שווים יותר מאשר צמר צבוע. שאז אומר לו, זה שאתה מחזיר לי צמר צבוע. אין פה, לא גלום פה את השווי של הצבע. אז לכן, אם אתה אומר שיש שבח סמנים על גבי צמר, אז הוא אומר לו, הנה, אני מחזיר לך גם את הסמנים שלך. ואם אין, אז אין. ואם איתם, כגון שצבע בו הוא כופה. באוש אחד ברש"י, הכוונה שהוא לקח את הסמנים, צבע בזה כוף. הוא אומר לו, הנה, קח את הכוף. אם יש שבח סמנים על גבי צמר, אז הנה, יש פה צבע. ואם לא, אין פה. וטוסות לא מקבל את הפירוש הזה, טוסות אומר, הוא הפסיד את הצבע בידיים, מה שווה צבע שנמצא על קוף? אז טוסות מפרש שהוא צבע באוקופה, הכוונה הוא צבע בצורה מכוערת, הוא לא צבע מוצלח. אז לכן הצמר הצבוע שווה פחות. רבי נאמר, אוכל במעסקינה כגון בצמר דחד וסמנים דחד. לא היה פה שום גנב. יש לרובן צמר, ויש לשמעון צבע, והגיע קוף, קעתי קוף, וצווי להוא צמר ובאלך סמני, לקח את הצמר של רובן, צבע את זה בצבעים של שמעון. אם אתה אומר, <coughs> יש שבח סמנים על גבי צמר, דאמר לי, אהב לי סמנאי, דגבח נינו, לו. שמעון בא לצבע, אומר לרובן, תשמע, לא גנבת כלום, אבל הצבע שלי נמצא אצלך, על הצמר שלך, תחזיר לי אותו. עוד דין מה אין שבח סמנים על גבי צמר. אז הוא אומר לו ראובן, לית לך גאווה כלום, זה, זה בעלויה בבגד. תושמע, כתוב במשנה במסכת אורלה, בגד שצבאו בקליפי אורלה, ידלק. קליפות של פירות של אורלה. רש"י מדגיש, קליפות של עץ של אורלה, אין עליהם שום איסור. אבל קליפי פירות של אורלה, אם הוא עשה מזה צבע, אז כל הצמר יידלק, אסור בענוי. על מחזות מלתאי. סימן שהצבע שנמצא על הצמר זה דבר ממשי שישנו כאן, לכן צריכים לבער אותו. אומר עובד, הנאה נראה לעיניים עשרה תורה. זאת אומרת, בעורלה יש פסוק מיוחד שהתורה אוסרת אותו בהנאה, אפילו את הנאת המרדתניא. הרי לי אם לא יאכל, אין לי אלא איסור אכילה. מניין שלא יהנה ממנו ולא יצבע בו. ולא ידליק בו את הנר. תלמוד לומר, והרעלתם, עורלתו את פריו הרלים לא יאכל, לרבות את כולם. טוב, אז אור לא זה דין אחר. תושמע, בגד שצבאו בקליפי שביעית. אומר רש"י גם פה, מדובר בקליפי פירות של שביעית. שנאמר עליהם, לאכילה ולא לסחורה, הם קדושים בקדושת שביעית. אבל עצים, קליפי עצים, אין עליהם בכלל קדושת שביעית, כי סתם עצים עומדים להסקה. אז אין הנאתן וביורן שווה, לכן אין בהם בכלל קדושה. אז בכל אופן, בגד שצבאו בקליפי שביעית יידלק אסור ליהנות ממנו, צריך לבער אותו. רואים שצבע יש בו ממשות. שייני עתם דאמר קראתי יהיה בהווייתה תהא. אולי תהיה כל תבואתה לאכול, תהיה. אז למעשה לא הבאנו ראיה, האם יש שבח סמנים על גבי צמר או לא. כיוון שהבאנו פה את הנושא הזה של קליפי אורלה. רובה באה ושואל קושייה, רובה רמי, רובה שואל סתירה. תנן. בגד שצבעו בקליפי אורלה. אמרנו עכשיו שהוא ידלק על מחזותא מילתאי. ורמינו, רביעית דם שנבלעה בבית, רביעית דם הנפש, כבר מטמא, אם יש רביעית של מת, זה מטמא באוהל המת, יש בזה טומאת אוהל, אם זה יהיה בתוך בית, כל מה שבבית נטמא. אז רביעית דם שנבלעה בבית, הבית טמא, לא, לא הבית עצמו, בית זה קרקע, הוא לא מקבל טומאת, הכוונה, כל הכלים של הבית נטמאו, ואמרה לה טהור. מה מחלוקת? לא, זה לא מחלוקת, ולא פליגת. אה בכלים דהבו מאיקרא, בזמן שהייתה הרביעית שלמה. כל הכלים שהיו בבית נטמעו. הא בכלים דהתו לבסוף, אחרי שהרביעית דם כבר נבלעה ונספגה בקרקע. כשהם באו אין רביעית, לכן הם טהורים. נבלעה בכסות. רואים, אם מתכבסת הכסות ויוצא ממנה רביעית דם, זאת אומרת אם תשפוך על הכסות הזאת. כמות של מים. וכשהם יצאו, הם יצאו פלוס תוספת רביעית, סימן שיש כאן רביעית דם שיוצא החוצה. טמא. מה טמא? הכוונה, כל מה שבבית, טמא טומאת תועל, כי זה נחשב שיש כאן רביעית. ואם לאו, טהור. אין פה טומאת תועל, כיוון שזה בלוע בתוך הבגד, וזה נחשב בית שאין בו רביעית דם. ורש"י מדגיש שהבגד עצמו ודאי טמא, כי הוא נגע ברביעית עוד לפני שהיא נבלעה. בכל אופן, מה אתה רואה כאן? שחזותא לאו בלתי. אם זה לא יכול לצאת רביעי דם, זה שהבגד צבוע ברביעי דם זה שום דבר. כך שואל רובס תירה. אבל כשאתה עושה אומר, מה רובס שואל? הרי רובס בעצמו, בעמוד הקודם בא ואמר, שבעורלה יש פסוק מיוחד, שדבר, הנאה, נראה לעיניים, עשרה תורה. אז תירוץ אחד אומר תוספת שאולי נגרוס למעלה רבה, תירוץ שני אולי באמת רוב אני לא אמר את זה בצורה מוחלטת, אלא רק בצורה של דחייה, אבל יש גם צד הפוך, אז לכן הוא שואל סתירה. אומרת הגמרא, הוא אמר הרב כהנא, אל תביא כושיה מפה, מכולי רביעיות שנו כאן. מדובר פה בדם תבוסה דרבנון, בדם כזה שהוא טמא רק מדרבנן, מה זה דם תבוסה? הרגו בן אדם ויצא ממנו רביעי דם, ואתה לא יודע אם הרביעית דם הזאת יצא ממנו בחייו או כולה יצאה במותו ואז זה מטמא. זה מטמא רק מידי אז לכן לא החמירו בחזות של זה. אבל אין נוחנן אם זה יהיה דם דאורייתא, כן נחמיר בחזותה. בסופו מביאים שזה תלוי, התירוץ הזה הוא עליב בדרי שלוקיש, אבל רבי יוחנן הוא אומר תירוץ אחר. שאין דרך להקפיד עליה, כיוון שאין יכול לצאת בכיבוש סתם ככה. אז כיוון שזה לא מקפידים על זה, אז זה לא נחשב שיש כאן דם. רוב ערם מקושייה שנייה. תנאן, כתוב במשנה מפורש בשביעית. כתוב בהתחלה שם, כלל גדול אמרו, כל שהוא מאכל אדם, הוא מאכל הוא ממין הצובעים? אז מה זה ממין הצובעים? ספיחי סטים. וקוצה. זה מינים כאלה שהשורש שלהם טוב מאוד לצבע. שורים אותו במים ואז יוצא צבע. יש להם שביעית ולדמיהם שביעית. נתפס קדושת דמים גם כן. יש להם ביעור, חייבים בביעור ולדמיהם ביעור. אם מישהו ימכור את זה, אז דמיהם חייבים בביעור. למה כתוב ספיחי? כי בדרך כלל לא זורים דברים בשנת שביעית עצמה. ככה רש"י אומר. בכל אופן, מה רואים מהמשנה הזאת? על מה עצים יש בהם משום קדושה שביעית? מה זה ספיחי עצים וקוצה? זה סתם עצים. ורמינו עלי קנים ועלי כפנים שגיבם בחבה. חבה, הוא גיבר אותם כדי לעשות מהם מחבה, לשים אותם במחסן. על פני השדה. אז תלוי, לקטן לאכילה, יש בהם משום קדושת שביעית. אם הוא לוקט אותם לעצים, אין בהם משום קדושת שביעית. אז מה רואים שעצים אין בהם קדושת שביעית? כך שואל רוב, והוא משנה, מה הוא מתרץ? אמר, קרא לאוכלה, במי שהנאתו וביעורו שווים. יצאו עצים שהנאתם אחר ביעורם. אז כאן יש לנו יסוד. הלאוכלה מלמד לימוד. שאיזה חפץ, איזה חומר נתפס וחל עליו בכלל קדושת שביעית. חומר כזה שבסתם הוא מיועד לשימוש שדומה לאכילה. מה ההגדרה של שימוש לאכילה? אכילה, כשאתה אוכל, אתה נהנה תוך כדי שאתה מבער אותו. אבל עצים שאתה משתמש איתם להסקה, קודם כל הם נהיים גחלים, ורק אחר כך אתה נהנה מהחום שיוצא מהם. קודם כל הם מתבערים מן העולם, ורק אחר כך. זאת אומרת, אין הנאתן ביורן שווה. או, אז זה התירוץ של רובה. עצים, הנאתן אחר ביורם, לכן אם הוא מלקט עלי קנים ועלי גפנים לעצים, אין בהם בכלל קדושת שביעית. לעומת זה... ספיחי סטים וקוצה. שהוא משתמש בהם לצבע, והשימוש לצבע זה הנאתן וביורן שווה. זה שימוש, העצים, הקוצ... הספיחים האלה, חל בהם קדושת שביעית. שותם מראה, אבוי כי עצים דמשכן דה וביורן שווה. יש עצים שהם ספוגים שמן, הם כאילו מלאים שמן מאוד טבעי, ומשתמשים בהם כמו נר, שאז הנאתן וביורן שווה. עומר עובר. אף על פי כן, סתם עצים להסקה הם עומדים, גם עצים דה בסתם הם עומדים להסקה. ולכן אין בהם קדושת שביעית מעיקורת. יוצא ככה, שספיחי סטים וקוצה הם בסתמם עומדים לצבע, והנתן וגורן שווה יש להם קדושת שביעית. סתם עצים, כולל עצים דה בסתמן להסקה, ואין בהם קדושת שביעית, גם אם הוא ישתמש בהם כנר. ועלי קנים ועלי גפנים. יש סתם לאוכל, הוא לא אוכל, לכן תלוי בשביל מה הוא ליקט. אם הוא ליקט לאכילה, יש בהם קדושה שוויס, אם הוא ליקט לעצים, אין קדושה שוויס. עד כאן דף ק"א.